חכמים, שאנשים חושבים שלדבר לשון הרע על בני אדם. יש כאלה מדברים לשון הרע על הבורא. יש כאלה מדברים לשון הרע על הקדוש ברוך הוא. איך הוא עשה דבר כזה? לא הגיע לו בכלל. תגיד לי, על מי אתה מדבר בדיוק? הוא לא, ככה עושים, מה זה? איזה צדיק היה, איך לקח אותו? הקדוש ברוך הוא יכול לקחת אותך אליו להסביר לך, אין בעיה. אתה רוצה? תבוא לפה, מה אתה מדבר מרחוק? אני לא יכול. תבוא לפה. תגיד, השתגעת? מה זה הדבר הזה? אומר שלמה המלך, האלוהים בשמיים, ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מועטים. צריך מאוד להיזהר, עם הפה, הלו. אתה מדבר לפני מלך. דיר בלק, טעות לפני מלך בשר ודם בדיבור, זה עולה לך בראש, הראש עף. אין, תשמע, לא התכוון, אין כוונות שם, הכוונות יש בתפילה. לפני מלך טעות, הלכת. צריך מאוד להיזהר. מה אתה מדבר? יש אנשים, לא הגיע לו. אז מה אתה אומר? לא הגיע לו, אז מה אתה אומר? מה לעשות? הקדוש ברוך הוא עשה משהו, הוא טעה שם. זה לא. תגיד, אתה השתגעת? זה נקרא לדבר לשון הרע על הבורא. זה נקרא לדבר לשון הרע על הבורא. השם לא נותן לי, אני מתאמץ, למה אין לי כסף, למה אין לי פה, למה... הלו, לאן אתה הולך? עם מי אתה מדבר, אתה חושב? תגיד, אתה השתגעת? אתה יודע עם מה אתה משחק? אתה לא מדבר לשון הרע על בני אדם, אתה מדבר לשון הרע על הבורא. אתה מדבר לשון הרע על הבורא, תפתח את הראש שלך רגע ותבין על מה, על מה אתה מקשקש. מה, אתה מרגיש שחייבים לך? הולכה השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. אז אין את העולם כולו בטובו בכן בחסד, לא מגיע לאף אחד כאן שום דבר. מה אתה בא בתביעות? מה אתה בא בתביעות? הגמרא אומרת, חז"ל אומרים במדרש, הצדיקים, אף על פי שיש להם מלא מעשים טובים, אף פעם לא מבקשים בקשות בזכות מעשיהם. מה הם אומרים? ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. משה רבנו, מי לנו גדול ממשה? כרגע דיברנו. מה משה? ואתחנן חינם. את חנן לשון חינם. תן לי מאוצר מתנת חינם. למה? לא מגיע לי כלום. יש דבר כזה? הוא לא מרגיש שמגיע לו שום דבר. מה עשיתי? אני עשיתי משהו? הרי כל מה שעשיתי זה אתה עשית, ריבונו של עולם. מי אני? כי יבוא ואתבע. איך יכול להיות, רבותיי, דבר כזה? שאדם ייקשל בלשון הרע ולא ילמד לקח. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. זה מצוות עשה מדאורייתא, מצוות עשרה זכירות. אחד מהם זה לזכור מה שעשה השם למרים. מה צריך לזכור? להיזהר שלא לדבר לשון הרע. ישמר בנגע הצרעת מאוד, ישמר בנגע הצרעת, ישמר שלא תבוא לידי צרעת, שלא תדבר לשון הרע. כמה פעמים, רבותיי, בני האדם נופלים בחטא המגונה והנורא הזה. כתב אחד מגדולי האדמו"רים, מה זה שכתוב בפרקי אבות? מה זה שכתוב בפרקי אבות? כל המחלל שם שמיים בגלוי, נפרעין ממנו בגלוי. כל המחלל שם שמיים בסתר, נפרעין ממנו בסתר. בגלוי אני מבין, הוא חילל בגלוי, נפרעין ממנו בגלוי. איך יכול להיות שהוא יחלל שם שמיים בסתר? אם זה בסתר, אז איזה חילול השם זה? אף אחד לא ראה. אז מה חילול השם? חילול השם בדרך כלל, זה אנשים ראו, אמרו, וואו! נהיה חילול השם. מה שהיה חילול השם בסתר? שמע מה שהוא עונה. אומר אלא מאי, מה זה חילול השם בסתר? זה המספר לשון הרע. אומר למה? מה החילול השם בזה? שמעו איזה הסבר. הוא אומר כי כשאדם מדבר לשון הרע, כן, אני ראיתי אותו, ראית מה הוא עשה, יבח שהוא, זה משחק אותה דתי. אללה, כתבין, צריך לשרוף לו את הזקן, צריך לשרוף לו. אני ראיתי מה הוא עשה. ופתאום, אותו אחד שהוא מדבר אליו נכנס לחדר. אז פתאום הוא עושה, כן, קניתי אוטו ו... ומה קרה? אומר, מהבורא, הוא לא פחד לדבר עליו. כשהוא נכנס הוא מפחד ממנו. אומר, זה נקרא חילול השם, כי אתה לא מחשיב את השם. כשהשם היה פה לא פחד, אני פחדת ממנו? זה מחלל שם שמיים בסתר, נפרעי ממנו בסתר. גם אותך יתפסו. מה אתה משחק? למה? מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה, רבותיי? מה הרווח? שאני עכשיו אעמוד ואדבר בגנותו של איש ישראל. מה הרווח?